הם אחרים בנושא הזה של לקחו לעצמם בראש מעיינם את הבטיחות. שימת הדגש על הנהג ועל התפקוד הבטיחותי שלו היא גדולה מאוד. ניסינו לפענח את נוסחת ההצלחה של מי שנחשבת היום לחברת התובלה הגדולה בישראל, מוביל אותנו אל מי שגמעו בחייהם שנים ארוכות וטובות בתוך מפעלי תובלה. אפשר להגיד שהנהיגה היא חלק ממני, אני חי את זה יום יום, כבר 42 שנים. אנשים נחמדים, חברים לעבודה, עוזרים אחד לשני. זה המקום גם להגיד מילים חמות למייסדים, לוותיקים, לגמלאים, לאותם אנשים שנמצאים כאן. אי אפשר לצמוח מבלי שיהיו לך יסודות בריאים וטובים. אמנתו של יוסי דיבן מוותיקי הנהגים שהלך לעולמו, זוכרת איך התחילה התפיסה הזאת שמפעלי תובלה היא חברה ציונית הנושאת על גבה שליחות לאומית לא פחות. כל הנהגים, כל מי שהגיע לעבודה הזאת, הוא הגיע מתוך אידיאולוגיה, מתוך ידיעה, הנה, חלוציות בלי מרכאות. פיתוח הנגב בהקמת המדינה, מפעלי תובלה הייתה שותפה. ובכלל, כל הציר לאילת, מבחינת ההספקה, זה מפעלי תובלה עשה, הייתה ראשון. 60 שנה אחרי הקמתה, מצוידת במסעיות החדישות ביותר בעולם, מצוידת בכנרת, הגאווה הגדולה. קודם כל זה בכבישים, בוא נגיד לך, כולם מצלמים. דבר כזה, כולם עוקבים עושים ככה. 225. הטלפון נמצא, הוא כרגע עוד בסדום. מחוזקת במערך טכנולוגי מתקדם, מרכז שליטה ארצי. המוקד של שליטה אבסולוטית על כל הרכבים שאנחנו מפעילים בהובלת חומרים מסוכנים. מערכות איכון שיודעות לכוון אותנו ולהראות לנו את המצב שאנחנו נמצאים בו. תודעת שירות שעוד לא קם למתחרה. מקנים את היום פה ב-25,000 טון ומובלה ביום, שזה גם ברמה עולמית בקווים ארוכים, זה נחשב למספר גדול מאוד. מפעלי תובלה הצליחו למצוא את הנוסחה בין טכנולוגיה עילית שכזו להון אנושי, למי שנחשבים לנהגים הטובים בישראל. העובדים האלה זה עובדים מיוחדים שיש להם נשמה טובה, יש להם את הלתת. וכאן גם יצא שמפעלי תובלה היא החברה הגדולה בישראל להובלת חומרים מסוכנים. יש לנו מערכת ניטור מהמובילות ומהמתקדמות שיש. אנחנו יודעים בוודאות שאנחנו נדע לטפל בחלילה אם יקרה לנו פה איזשהו אירוע חירום, אירוע של דליפה של חומרים מסוכנים. מפעלי תובלה הם החברה הפתוחה ביותר שאני מכיר להובלת ברום והמוצרים המסוכנים האחרים. בטיחות זה א' ב'. בוקר טוב זה בטיחות. ההנחיה בחיל היא אחת ופשוטה. אנחנו לא עובדים אם זה לא בטוח. לא מחססים לרגע אם יש תקלה ברכב. לעצור את המשימה, לעצור את המשימה, קודם כל שהרכב יהיה תקין. דוקטור משה בקר מהטכניון חקר בשנים האחרונות את מערך התובלה בישראל. המסקנה שלו חד משמעית. הם יכולים להוות דוגמה חיובית מאוד, גם בארץ לחברות תובלה, מפעילי מסעיות, ואפילו בעולם לכל העניין של ההיבט הבטיחותי. הייחוד שלה זה תפעול מסודר, קיום בדיקות וביקורות מסודרות, ההתייחסות לנושא הבטיחות גם אל הנהג וגם אל הרכב בצורה מאוד מאוד יסודית ושיטתית. גם במשטרת התנועה, בגילוי לב נדיר ויוצא דופן, עודים שמפעלי תובלה מובילים את הענף כולו בכל הקשור לבטיחות. גם המורבות בתאונות דרכים האלה מפעלי תובלה, טפו טפו טפו, כן? אפס. את 2010 סיימנו עם 7.5 מיליון קילומטר נסועה ללא אף תאונה אחת. כמה טבעי שמי שמצטיינים בבטיחות ובאפס תאונות יובילו גם את המיזם הזה. אנחנו פותחים פה תחנת רענון. המטרה היא לגרום לנהגים שנוסעים דרומה לעשות הפסקה, לנוח, להתכבד עם שתייה. תחנת הרענון בכביש הערבה, במה שנודע ככביש האדום ביותר בארץ. מה שהנהגים מתרעננים, בודקים מקצועני מפעלי תובלה את כלי הרכב שעצרו לחניה כאן. אני מקווה שגם בחזור אני אהיה פה. ככה אני אגיע הבית הכי בטוח שיש. וזו כבר המעורבות החברתית. רק תלמדו ממנו איך לא עושה את הפעולה, בבקשה, בוא איתי. שלא קשורה לשום דבר שצריך להוביל. אולי רק את הנערים האלה, לחיים טובים יותר. אני צריך כל ללמוד על מנת שיצאו לחיים האזרחים, ויהיה לנו עוד בעלי מקצוע לעתיד. שנים שבמפעלי תובלה חונכים נערים במקצועות הרכב, מטפחים את דור העתיד, נותנים להם הזדמנות. זאת הזדמנות גדולה בשבילי, ואני צובר כאן ניסיון, ואני מקווה להצליח פה גם בעתיד. בתוך המציאות העמוסה ומאות הקילומטרים שהאנשים האלה גומעים מדי יום, הם עושים עוד נסיעה,
אבל אף לקוח לא מחכה להם בסופה, אלא רק מציאות עגומה שאותה הם נחושים לשנות. הם עושים עבודה מצוינת, עבודה קדושה לילדים האלה, ילדים מסכנים. ריקי, גם אני לא מתרקן הרס בלי נש. שאני באה לבוא, כיף לי. מקבלים הזדמנות לחיים טובים יותר, ובעצם בגילאים הצעירים איזושהי התחלה בנקודה חזקה יותר. ואז אם מתחילים מגיל כזה, אז בעתיד יהיה לנו דור חדש. היי, אלה, חובי, היי, לבינה. מטרת העל שלנו מתוך הפרויקטים האלה זה להוציא את הילדים מתוך מסגרת הבית, לתת להם מסגרת חוץ ביתית. אנחנו היינו במקום שהוא מקום עלוב. בזכות מפעלי תובלה שהם ציידו את כל המקום הזה, אז אנחנו יכולים לתת את הפעילות פי אלף ממה שהייתה. רוח ההתנדבות והסיוע היא כנראה התוסף, הצופן הסודי, שעושה את מפעלי תובלה להרבה יותר מצי מסעיות רווחי ומפואר. היית צריך לראות את המקום לפני שמפעלי תובלה הגיעו לכאן. זה כן, לא היה כלום. לא היה כלום. והמקום הזה, זה בזכותה. אתה מגיע לכאן בבוקר. אתה רואה את העיניים של המזוהרות שאתה נכנס, הם שמחים. מפעלי תובלה זה משהו, לא מהעולם הזה, אני אומרת לך, זה לא מהעולם הזה. אין כאלה, אין. ואלה העובדים שגם פעלו בשנים האחרונות להפוך את מפעלי תובלה לחברת השינוע האקולוגית ביותר. מפעלי תובלה הינה חלק בלתי נפרד מהפעילות של חיל דשנים וחיל בכלל. קשה לי לראות את חיל דשנים מתפקדת ללא התפקיד המרכזי שלקחה על עצמה מפעלי תובלה. מפעלי תובלה כזרוע לוגיסטית של חיל מובילה את כל סוגי המטענים, פעילותה מתפרסת על פני הארץ כולה. מפעלי תובלה תמשיך להיות הזרוע הלוגיסטית של חיל, ובתוך ענף ההובלה אנחנו היינו רוצים להמשיך להיות המובילים של הענף בתחום של הובלה טכנולוגית, הובלה בתחום של הכשרת נהגים, בטיחות, ולהמשיך להיות בעצם מודל גם לאחרים, מודל לחיקוי. אנחנו כרגע נמצאים בעיצומו של תהליך של יותר ויותר מפעל ירוק. התחלנו בהטמעה של מודעות מרמת העובד הפשוט עד רמת הביניים, וכמובן שגם ברמה העליונה של הארגון, רמת ההנהלה. כל מה שקשור לפעילויות מחזור, נייר, שמנים, פעילויות של חיסכון בחשמל. סך הכל זה משרת את הכל, גם את הקטע הירוק, הקטע האקולוגי, וגם האווירה, הוויזואליות, נראה הרבה יותר טוב. מה שנצרב בנפשה של החברה לפני 60 שנה, עצום ורב יותר מכל מטען שיובילו. ככה זה, כשהשליחות שלך מסתכמת במילה אחת, להוביל. אצלנו ההתמקדות היא בהון האנושי. אנשים מחוברים למטרות, אנשים מחוברים למשימות. זאת חברה שבאמת באמת יש בה את הגאווה התחילה.